בספר שבחי רבנו אריה קדוש מובא סיפור שפעם אחד ישב רבנו אריה קדוש עם תלמידיו בשדה ולימד אותם את סודות התורה. לפתע הגיע עורב שריחף מעליהם וצעק בקול גדול. אז היה, זה לקח 2-3 דקות והעורב הסתובב והלך. רבנו אריה קדוש, שתלמידו הגדול רבנו חיים ויטל מספר שידע שיחת עופות וחיות ותקלים וצמחים, ידע את כל סודות הבריאה, רבנו אריה קדוש, הוא הבין, הוא שמע מהעורב שיש גזרה על צפת. מה שמע רבנו אריה קדוש? ומיד הוא שיתף את תלמידיו, אמר להם רבנו אריה קדוש שיש תלמיד חכם עני מאוד בצפת, ובלי כוונה לא שמו לב שהוא במצוקה כלכלית מאוד גדולה ואין מה לאכול אצלו בבית. הוא בצער מאוד גדול, הצער הזה עלה לשמיים וגזרו גזרה על צפת. מהי הגזרה? שיבוא הרבה ויאכל את כל השדות ואת כל התבואה סביב צפת. מיד שלח רבנו אריה קדוש שתיים התלמידים שלו, הם אספו כסף מיד, ובמהירות הוא שלח אותם אל העני. הוא אמר להם, מיד תלכו לבית של העני ותתנו לו את הכסף הזה. הם עשו את זה כמובן, הגיעו לבית של העני, נתנו לו, שהוא ראה, שהוא קיבל, שממש לא היה להם מה לאכול בבית, והוא קיבל את הסכום כסף, כמובן זה מאוד מאוד שימח אותו. ואז רבנו ארי והתלמידים ראו שהגיע הרבה, מכיוון הים הגיע כמות עצומה מאוד של הרבה לכיוון צפת, הם הגיעו עד לגבול של צפת, הסתובבו וחזרו לים. אמר להם רבנו ארי הקדוש, הצער גרם לגזרה, השמחה ביטלה את הגזרה של הרבה. מכאן אנחנו רואים שנותנים צדקה, עד כמה הצדקה פועלת ועד איכן היא מגיעה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.